תושבי ותושבות פתח תקווה יקרים, לקראת הימים הנוראים שבימים אלה אנחנו רגילים להיערך לקראת החגים, גם בכל הקשור לחזנות ולדברים הנפלאים שימים אלה משדרים לכולנו, השנה, בגלל נגיף הקורונה, אנחנו נלטים על חלק מהדברים לוותר. אבל, כאן בעיר פתח תקווה, אני, יחד עם היחידה לתרבות יהודית, שבראשה גברת גילה בנעים, ועם המועצה הדתית, ועם גורמים נוספים מתחום החזנות ובית ספר לחזנות בעיר פתח תקווה, אנשים יקרים ששנים כבר השרישו פה את נושא החזנות בעיר, החלטנו לבוא עם הפרויקט עד אליכם הבית. פרויקט מיוחד שתיהנו ממנו, ואני מקווה שבאמת זה ייתן לנו את עברת החגים של הימים הנוראים בצורה טובה כמו בשנים עברו. תהנו, אנחנו כאן לשירותכם בכל דבר ועניין, ושתהיה שנה טובה ובשורות טובות. ערב טוב לכל הצופים תושבי עירנו ומחוץ לה. בית הספר לחזנות כבר פועל בעיר 17 שנה, בניהולו של יצחק רשי ובניהולו המוזיקלי של מאסטרו אלי יפה. אני רוצה בהזדמנות זאת לאחל רפואה שלמה מנשיא בית הספר ומייסדו רואה חשבון מר חיים מייסלר. בית הספר הכשיר הרבה חזנים מעולים שמכהנים בבתי כנסת בארץ ובעולם ומוסיפים כבוד ויוקרה לבית הספר ולעירנו. בתקופה קשה זו, שבתי הכנסת אינם יכולים להכיל תפילות עם חזנים שגרמו עונג רב למתפללים, בית הספר מגיש את הקונצרט לציבור הרחב בדרך וירטואלית. אנו מקווים ומאמינים שהקונצרט יתרום לכולנו כניסה נאותה לאווירת הימים הנוראים הבאים עלינו לטובה. אני מאחל בשם המועצה הדתית ששותפה למעשה כתיבה וחתימה טובה לכל תושבי העיר ולכל באי עולם, בתקווה שהמגפה תימגר ונתברך בבריאות שלמה וישועה קרובה, שנה טובה והנאה מלאה. ערב טוב לקהל חובבי התפילות והחזנות בפתח תקווה ובארץ, שהצטרף הערב לקונצרט מיוחד לקראת הימים הנוראים. בתקופה זו, בה בתי הכנסת סגורים בגלל נגיף הקורונה, האגף לתרבות יהודית פתח תקווה, ביחד עם ראש עיריית פתח תקווה רמי גרינברג והמועצה הדתית פתח תקווה, מביאים אליכם הביתה את ניחוח התפילות עם מיטב חזני העתיד של בית הספר המרכזי לחזנות בפתח תקווה, הפועל זה קרוב ל-20 שנה, ממנו יצאו מאות חזנים העוברים לפני התיבה בארץ ובעולם. ואני מברכת את הנהלת בית הספר והעומדים בראשה על היוזמה המבורכת הזו. מנהל בית הספר יצחק רשי, המנהל המוזיקלי של בית הספר המאסטרו אלי יפה, והנשיא והמייסד בית הספר רואה חשבון חיים אייזלר, ובהזדמנות זו אני רוצה לאחל לו רפואה שלמה. ואני מאחלת לכולנו שבעזרת השם נזכה בקרוב לחזור להתפלל בבתי הכנסת ברוב עם, ושנזכה אף בקרוב לשמוע שירה זו מפי הלוויים בבית המקדש. ערב מענה לכולם. שלום. שלום לכם גבירותיי רבותיי. קודם כל אני נאלץ לברך אתכם ממקום בדידותי בביתי, אני בבידוד. אז ערב טוב לכולם וברוכים הבאים לקונצרט השנתי של בית הספר המרכזי לחזון בפתח תקווה. קונצרט בו משתתפים טובי החזנים בארץ לצד דור העתיד של עולם החזנות, תלמידי ובוגרי בית הספר חזנות בפתח תקווה. ערב זו, זו השנה העשירית ברציפות, מהווה סיום מוצלח מאוד לשנת הלימודים, והוא נעשה תוך שיתוף פעולה מלא עם עיריית פתח תקווה, האגף לתרבות תורנית והמועצה הדתית בפתח תקווה. כאן בבית הכנסת הגדול של רמת גן, נמשיך את המסורת והחזון של בית הספר לחזנות כפי שהסייעת יתווה לנו עורך הכבוד שלנו הערב, נשיא ומייסד בית הספר רואה חשבון חיים אייזלר. שכולנו תפילה להחזרתו המלאה של אל הבמה ולתלמידים מתוך בריאות טובה ושמחה ומתפללים שהשם ומרומים ישלח לו רפואה שלמה במהרה. השנה הפורמט קצת אחר, נגיף הקורונה והאילוצים הכרוכים בו הביאו אותנו לגבש קונצרט וירטואלי ששודר בערוץ היוטיוב ובעמוד הפייסבוק של בית הספר לחזנות בפתח תקווה, כמו כן גם באתר ג'יי ווקלס. השנה אנו מסיימים את שנת הלימודים ה-17 של בית הספר המרכזי לחזנות. בין בוגריו עשרות חזנים ששימשו בקודש בכל רחבי העולם. סינגפור, פינלנד, אוסטרליה, גרמניה, ארצות הברית, הונגריה וכו', ועוד כמובן בכל רחבי הארץ. השנה, איפה התפללו? באותה דרת קודש? כנראה רק בחילונים ובחצרות, אבל זה לא משנה בכלל. התפילה, זעקת הנפש, הכוונה, הם החשובות ולא המקום. בית הספר מקיים את לימודיו פעמיים בשבוע במהלך הלימודים לתלמידים לומדים שיעורי חזנות, פיתוח קול, יצירות חזנות, שיעורי מקהלה, הרצאות מפי מרצים מוכרים, והעיקר לומדים להיות חזנים ובעלי תפילה. הערב, בקונצרט המסורתי והחגיגי שלנו, אנו מארחים כאמור את טובי התלמידים החזנים. עוד מעט יהיו איתנו חזנים, יחזקאל קלנג, ישראל רנדי, יוסי שוורץ,
ומאסטרו אליאפה, ואיתם תלמידי ובוגרי בית הספר מרכזי לחזון בפתח תקווה, ליד הפסנתר מנחם ריסטובסקי. ועל כולנו פה הערב המנהל והמנצח, המנהל המוזיקלי של בית הספר מאסטרו אליאפה. מספר תודות לפני שנתחיל בקונצרט, תודה רבה לראש העיר מר גרן, רמי גרינברג, חברת מועצת העיר וראש אגף לתרבות תורנית, הגברת גילה בנעים, לעובדי אגף לתרבות תורנית יהודית בפתח תקווה. כמובן שולי אמיר, שלום שטירמר, סיגל מסלם, אפי ברלינר, אלינור רוקר, וכמובן לשמואל זלצר, תודה רבה על הכל. למועצה הדתית ולומד בראשה, מר פלטיל איזנטל, חזני בית הספר, ישראל רן, חזקי קלן, גיוסי שוורץ, מנחם בריסטובסקי ומאסטרו אליאפה. למורים לפיתוח קול, דנה גלזר, אנה סקיבינסקי, אגנס ניסיני, דוקטור יוסף ארידן ונוח בריגר. מקלט הספר לחזנות שבמשך שנה שלמה למדה, עבדו לצירות האלה. לחברי עמותת ברננה, לתורמים שלנו, זרה ודייביד רובנר, קרן ותיקי המושבות, ולתורם שלנו שמבקש להישאר בעילום שם. תלמידי בית הספר ובוגרי בית הספר. על הסאונד והצילום, ברי בראון, תודה רבה. לנשיא בית הספר ולחזנות ומייסדו, עורך חשבון חיים עזר. ורק מילה אחרונה, מהרו להירשם שנת הלימודים הבאה, הרישום, הקישור לרישום נמצא פה למטה. תודה רבה ותהנו. ערב טוב. מתחזו, מתחזו, מתחזו.
I know.
Boy, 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 boy
עצמו. The
ותזכור כל הנשכחות ותפתח את ספר הזיכרונות ומנה מקרב מרון כבקרת רואה עדרו מעביר צונו תחת שבטו כן תעביר ותספור ותמנה ותבכות נפש כל חי ותחתוך קצבה לכל בריאה ותכתוב את גזר דינם ושופר גדול יתקע אנחנו
שבת וכאבק פורח וכחלום יאו וזוכר חסדי הובוס וזוכר חסדי הובוס וזוכר חסדי בני בניהם למען השם.
שמו. אשר שמת בפינו אין הם יודו ויברכו וישפכו ויפרו וירוממו ויריצו ויקדישו וימליכו מלך ומי ישמלך ומי
הקל הגדול, הגיבור והנורא.
Yeah.
Thank you.
Yeah.